המצב של היום לא כל כך קל, רואה סרטון של הבשה, עוד אחד נפל, אידאה בולשת, רואה קצת מעופל, השוטר עליי ואני צועק אבל למה את הבלש פגשתי, לפשע לא פזלתי, בסך הכל רציתי לשבת ולסטות בספסל, הכחולים הגיעו וירו עליי חשמל, יוסף סלאם סעתה גיבור על האמא לא נרדמת בלילות שלה בכלל, איך הילד נפל זה מרגיש כמו חלל, ישיבות בשישי כן ככה זה הנוער, סמים קלים ואלכוהול ככה זה הנוער, אם יש איזה נער שתפס פער מדרדרים אותו או שחותכים בתער בצער רב נפרד ממשפחתו, האמא באלם איך הוא השאיר לבד את אחותו, היה בדרך לביתו רצה לישון במיטתו, עכשיו אלוקים איתו גן עדן לא מובטח לו, נפטר מהעולם ללא זכות, איזו דרך ארץ זוהי אלימות. איזה תותח.